אנחנו פונים עכשיו שמאלה. בעצם ימינה. שאת. כן, אבל לא יודעת, לא שמעתי. שלא צריך, אבל להסתיר צריך אישור בכל מקרה. אבל שכאן גם צריך לקבל אישור. אני לא יודעת. אביב! אנחנו לא יודעת האוויר. לא יודעת, כי אני יודעת שלא הוא צריך. לאן הולכים? רגע, לשרן. אהבתי. פח זה מפונה בימים ב' וו'. השביל הזה לא נגמר. זהירות, יש פה עץ בדיוק. כן, אבל כל השביל הזה יש פה עץ. רגע. אנשים לא יודעים למה אני מדברת... כן, אני מצלמת. אני מרגישה כאילו אנשים באים מולנו? לא. לא? סתם דמיון? בואי נגביר. אבל תזהירי אותי מדברים אם נגביר אותי. לא יקרה פה כלום, בשביל ישר. אני אף פעם לא אגיע לטייל, זה לא נשאר לי בסדר.